שלום לכולכן, לכל ההריוניות שצופות בנו עכשיו. אני גלית, מטפלת הוליסטית, מתמחה בנשים בהיריון ולאחר לידה, והיום אני אדגים ניסוי הריון עם הדוגמנית שלנו סלי. היא תקבל טיפול באזור הגב, הבטן, החזה, ונסיים את הטיפול בפנים. העיסוי לאישה ההרה נעשה כמובן על הצד, היא שוכבת על הצד, ומתחילים לעשות את הגב, אחר כך מתהפכים לצד השני, מעשים את החלק השני של הגב. בדרך כלל לנשים בהיריון כואבות השכמות, האזור של הצוואר. זה אזור שצריך לעשות אותו די בעדינות, אסור ללחוץ יותר מדי. לחץ על האזורים האלה יכול להוביל חלילה לכיווץ רחם וללידה מוקדמת, לכן חשוב מאוד לבחור במעשה שהוסמך לעבוד עם נשים בהיריון ולקבל עיסוי מקצועי. פשוט לבוא, לטפל בכאבים ולסמוך על המטפל. אפשר לקבל עיסויים היום בהיריון. עכשיו נעבוד קצת על האזור של הגב התחתון. גם פה אני עובדת בעדינות. אני מעשה בתנועות סיבוביות. זה מאוד נעים, זה מרפא את כל המתח. משחרר את השרירים. אני יכולה לעבוד קצת על האזור של העורף, הצוואר, זה גם אזור שהוא מאוד נעים, מאוד מרגיע. אני מעשה פנימה והחוצה. אני נותנת לה אנרגיה ומוציאה ממנה את כל האנרגיות. חלקן שליליות, חלקן אנרגיות שהיא לא זקוקה להן. זו בעצם מטרת העיסוי, הוא עובד על חידוש של אנרגיה, הוא נותן כוח ויכולת התמודדות טובה יותר עם ההיריון ועם כל התופעות לוואי והכאבים שלפעמים צצים לנו במהלך ההיריון. עיסוי ההיריון בבטן ניתן לעשות משבוע 27, שזה תחילת הטרימסטר השלישי להיריון. העיסוי שלנו מתבצע עם כיוון השעון, מהטבור. בעצם מעשה בתנועה סיבובית. מי שמקבלת את הטיפול בעצם מרגישה כאילו לוקחים ממנה קצת עומס לכמה דקות. נכון? מרגישה את זה? קצת עובדים עם תנועות של משיכה מהגב. מושכים את הבטן, כמובן בעדינות. ותנועות הלוך ושוב. ולהמשיך עם התנועות הסיבוביות. ממש להקיף את כל הבטן. כרגע אני מעשה לסלי את האזור של החזה, עורף, צוואר וקרקפת. אזור שמאוד מרגיע וכיף לעבוד עליו. שמתי מעט שמן, רצוי שהשמן יהיה חם, מעט חם, כמובן לא רותח. ואני מתחילה לעשות את האזור של החזה עם שתי הידיים, ואני תומכת באזור של העורף ונותנת משיכה קלה. זה אזור שהוא מאוד מאוד נעים, מאוד משחרר. ככה בעצם האישה בהיריון שמקבלת את הטיפול מרגישה שהיא גם באה לפינוק אמיתי, מעבר לטיפול בתופעות לוואי מסוימות, מעבר לכאבי גב, בצקות, כל מיני תופעות שצצות במהלך ההיריון, היא גם באה להתפנק ולטפל בעצמה, וככה בדרך כלל אני מסיימת את הטיפולים עם קצת עבודה על הצוואר, קרקפת, מאוד מרגיע. עכשיו אני אעבוד לה קצת על הפנים. שזה גם אזור שהוא מאוד מרגיע,
מאוד משחרר. ואני גם מאוד אוהבת לסיים איתו את הטיפולים, מאוד מנתק. וחשוב בכלל שאישה בהיריון תהיה רגועה, קודם כל, שתקרין המון רוגע על העובר. מעבר לכל שוב לכאבים ולטיפול עצמו, שהיא מגיעה לטפל בבעיה ספציפית מסוימת, ככה היא מקבלת בעצם את כל הטיפול המלא, את הפינוק שלה, ואת הרוגע ואת השלווה שהיא זקוקה לה.